הרסו לנו פה את כל הבית כנסת. יום ולילה היינו לומדים פה, מתפללים פה, מחזקים פה, שברו לנו את זה. אנחנו עם הידיים שלנו בנינו פה. רצינו ללמוד תורה בשקט. המקום הזה היה מקום שבנו לעילוי נשמת אח שלי, אח שנפטר לפני שנה. היום אנחנו מפארק לפארק, מוצאים את עצמנו, פה ושם נופלים לסמים. ורצינו פשוט להתחזק וללמוד בלילה ולא לעשות פשעים ברחוב. לנו היה פה ספר תורה. הרב אליהו הציל גם אותי. לא יודע איפה הייתי היום אם לא הייתה הרב אליהו. מכיר את הרב אליהו מזה 3.5 שנים. ברוך השם, הוא עזר לי בהרבה דברים, בין אם זה בלישון אצלו, בין אם זה בהרבה משברים, תקופות מאתגרות, כמו אבא שני פה של כל בחור. ברוך השם, אני נקי בזכות הרב אליהו 117 יום. תרחמו עלינו, תנו לנו מקום, רוצים קצת להתחזק, קצת טיפה, לחזור לתלם. כל הבחורים פה רוצים להתחזק, רוצים לעשות טוב. אנחנו מתחננים.